שלום לכולם, שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה, כל שני וחמישי כאן בזום. היום אנחנו מתכנסות שוב בחשש מסבב נוסף עם איראן במלחמה שאף פעם לא די לה, שהיא תמיד מחפשת מקום אחר אבל כל הזמן ממשיכה בעזה. שם מוסיף חיל האוויר הישראלי להרוג בממוצע, כפי שאמרה כותרתו של ניר חסון בהארץ בסוף השבוע, ילד אחד ביום מאז הפסקת האש באוקטובר האחרון. בצל כל אלה, יצאו היום כ10,000 מתפקדי הדמוקרטים לבחור בפריימריז של מפלגה. יש מי שראו בשבועות האחרונים התעוררות אמיתית של השמאל הליברלי או הציוני וחזרה לדיבור גלוי נגד הכיבוש ואי שוויון. מולם היו כאלה שטענו שהשיח שנשמע ובייחוד מה שלא נשמע בו, כלומר התייחסות לחורבן עזה ולרצח העם, הוא מיושן ולא רלוונטי לנוכח השאלות של השנים האחרונות. אין בכוונתנו לנסות ולהכריע בשאלה הזו, אלא כדרכנו להקשיב ולשוחח בין הקולות ההתנגדות הקיימים בשמאל, על מנת להרכיב מסגרות ניתוח שיאפשרו לנו לנווט את דרכנו בכאוס, בייאוש ובכעס, על מנת להמשיג כאן עתיד. אחד הקולות החשובים בשיח שלנו הוא קולה של חנין זועבי, שבוודאי אין צורך להציג לקהל שלנו כאן. חנין היא חברת מפלגת בל"ד, היא הייתה חברת כנסת מטעם המפלגה ומטעם הרשימה המשותפת במשך עשור סוער, 2009 עד 2019. חנין בחרה להתייחס בדיוק לשאלה שאלה העליתי, איך השתנתה המציאות הפוליטית שלנו אחרי עזה, ומה אנחנו יכולים לראות מבעדה. חנין תדבר במשך 8 דקות, כרגיל אצלנו, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה מאוד חנין שהגעת אלינו, ובאת לשוחח איתנו. מה שלך? תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. אולי זו פעם שנייה שאני מדברת בעברית אחרי אוקטובר 7 באוקטובר. הדיבור קשה לא רק בגלל 8 דקות, אלא בגלל שכל הנרטיבים, אני חושבת כל הנרטיבים שקדמו ל7 באוקטובר, לג'נוסייד, כבר נופלים. ואפילו הם הובילו אותנו לרגע הזה. ואני מתחילה למה אני לא הזדהיתי עם הכותרת עיניים על עזה, כי אני לא מרגישה שיש לי עיניים. אני מרגישה שעזה היא העיניים שלי, במובן שעזה היא המבחן, היא רגע של אמת, היא רגע של חשיפה לשורשים של הסכסוך, לאמיתות. אני יודעת שאנחנו עכשיו יש שיח של אין אמת, הכל פיקציה, אבל דווקא הג'נוסייד מחזיר אותנו לחשיבות של האמת, לא של הנרטיבים, שיש אמת. ועזה היא המבחן שלנו, והיא משימה, אנחנו נמצאים ברגע של משימה פוליטית ומוסרית מאוד מאוד גדולה, מעמוסה מוסרית, שבה אני הרבה פעמים הרגשתי שאני לא קשירה, לא מבחינה פוליטית ולא מבחינה אנושית. אני לא יודעת אם יש לי, מה זאת אומרת להיות בן אדם אחרי הג'נוסייד של עזה. זה כמו השאלות שהועלו אחרי השואה, מה זאת אומרת להיות בן אדם, מה המחויבות שלנו כבני אדם לעצמנו ולאחרים. אז זה רגע מכונן, זה לא אירוע של הרס רק. ג'ון אמרי אמר אנחנו לא יכולים להעמיד את השכל הישר מול הרוע הטהור, אנחנו לא יכולים לעמוד מול הרוע הטהור, להבין אותו, וזה בסדר, זה אפילו בריא לא להבין את הרוע הטהור ולהסתכל עליו כמשהו מסתורי ולא מובן. אבל זה לא רק רגע של אסון, זה רגע איבנט של טרנספורמיישן. זה צריך להיות איבנט של טרנספורמיישן, כי אם הוא לא היה, אם אנחנו לא בוחנים מחדש את הדיסקורסים הפוליטיים הישנים, אז יש לנו רק אופציה אחת, לנרמל את הג'נוסייד ולהטמיע אותו
בתוך הסדר העולמי המתהווה. אז אני לא אוהבת דיכוטומיות, אבל לפעמים דיכוטומיה לא רק כלי ניתוח, לפעמים זה משהו שמסביר מה קורה, כי אנחנו בצומת, או שאנחנו בוחנים מה אמר פרימו לוי גם אחרי השואה, שהשואה מזעזעת את המחויבות הכי חזקה שחשבת שהיא מחויבות חזקה שלך, היא מערערת על הכל. ולכן אני חושבת שהשאלה המרכזית היא השאלה הטרנספורמיישן, שאנחנו צריכים לבחון מחדש. אני לא רוצה לחזור על עצמי. מה השיח המכונן? ציונות. מה השורש? מה אי אפשר לאבויד? מה אי אפשר להתחמק ממנו? ציונות. האם אפשר בכלל פשרה בתוך הציונות? ואין שום טעם, לפי דעתי, למי שלא רוצה להתכחש לג'נוסייד, אבל ממשיך בציונות, business as usual, ממשיך להכשיר את הציונות. אני לא מבינה, ואני חושבת שזו דווקא ההכרה הזאת בג'נוסייד, שמאפשרת לאנשים להמשיך ולתת לגיטימיות לציונות, היא הכרה שמאפשרת, איך אומרת אלינקה זיבנוביץ', משהו כזה, דיסוואול, היא מאפשרת הכרה שאין בה שום מחויבות מנותקת מהמחויבות המוסרית והפוליטית שלה. אין שום טעם, אין שום משמעות להגיד אני מכיר בג'נוסייד, אני נגד פשעי מלחמה, קרו שם פשעי מלחמה, אבל אתה חוזר לציונות ואתה לא מקשר. ואתה לפעמים, יותר מזה, אתה משתמש בהכרה בג'נוסייד על מנת להמשיך business as usual. אתה עושה משהו מניפולטיבי, הכרה מניפולטיבית, וזה ליברלים ישראלים, כמובן ימין מתכחש, אבל ליברלים ישראלים מכירים בג'נוסייד, אבל דווקא ההכרה הזאת מקלה עליהם לא לבחון מחדש את הציונות. ולכן אני אומרת שעיניים על עזה, זה עזה העיניים שלנו, עזה אומרת הכל מחדש, ריסטארט, כי זה עזה, ג'נוסייד היא התוצאה של מהנכבה, ציונות לפני הנכבה, הנכבה ועד הג'נוסייד של עזה. למה זו הזדמנות? כי העולם עצמו, זה כבר, הציונות אינה סכנה לפלסטינים. זה רגע שבו העולם מתעורר, שהציונות לא סכנה עולמית. זה משהו, כלומר העולם, הג'נוסייד העמיד את העולם בפני ישראל כרעיון. לפני הרעיון עצמו, אנחנו מעמידים, אנחנו צריכים, זו המעמסה של הג'נוסייד. זה להכיר בג'נוסייד, זה לעמוד בחדש מול הרעיון שקוראים לו ישראל, שקוראים לו ציונות. אוקיי, ואני בשביל לנצל את הזמן כתבתי, יש 5 פרגרפים, שזה הפרגרף הראשון שאני אקרא. במאמרה האחרונה, עזה כאירוע עולמי, טוענת ננסי פריזר כי עזה חשפה משבר עמוק בסדר המוסרי והפוליטי, שההגמוניה שלו עיצבה את המערב מאז שנות ה-70, וכי בכך פתחה אפשרות היסטורית שלא הייתה עוד בלתי אפשרית. פריזר טוענת כי עזה מחליפה את אושוויץ כסמל העליון של הרוע בדמיון העולמי, בתוהה האם קריסה מוסרית זו יכולה לשאת בעת ובעונה אחת גם עיקרון של תקווה. היא סבורה כי עזה הבליטה את ההכרח בגיבושו של גוש היסטורי נגדי ושל בריתות משחררות החוצות סגויות וזהויות. היא קושרת בין פלסטין לבין מאבקים אנטי גזעניים כאפשרות לכינונו של סדר עולמי אחר, סדר אחר. עזה היא רגע
מכונן מבחינה עולמית, ואני צריכה להתקדם. חברה הישראלית היא חברה גם שנמצאת בטרנספורמיישן. מישהו אמר, אולי מישהו אוקיי, שכחתי את השם, אני אשכח את כל השמות, שאמר שאנחנו בפני חברה ג'נוסיידית, ושההבדל המרכזי בין אושוויץ לבין הג'נוסייד של עזה, שאושוויץ היה ג'נוסייד פונקציונלי, פונקשיונל, ובו יש ג'נוסייד דמוקרטי, עם אחתפל, עם שמחה, עם גאווה. ג'נוסייד שהופך להיות אלמנט מכונן לזהות הישראלית שרוצה לנרמל את עצמה בתוך הג'נוסייד. כלומר באושוויץ פונקציה להשמיד עם ולהשמיד גם קומוניסטים וגם כל מיני. 6 מיליון מדברים, הגזמה לא הגזמה, מדברים על 6 מיליון יהודים ועוד 6 מיליונים אחרים. שם פונקשן, יש פונקשן, ושם החברה הייתה מנותקת, היא לא נכנסה, אולי התכחשה, מי שידע התכחש, אבל השמחה, שמצלמים את עצמם ושולחים לבנים שלהם, לבנות שלהם, לתינוקות שלהם, וידאו על מה שהם עושים בעזה, זה כבר העולם לא חווה. אל תגידי לי, מה? אוקיי, עכשיו. אוקיי, פסקה אחרונה. וואלה. מה הטרנספורמיישן או נורמליזציה עם ג'נוסייד וסדר עולמי שמטמיע את הג'נוסייד, ואז מטמיע פשיזם, ואז העולם צריך להיות לקבל את הג'נוסייד, להכניס את הג'נוסייד בתוך מערכת מוסרית וחוקים בינלאומיים חדשים, או דיקולונייזיישן. הטרנספורמיישן צריכים להשתחרר מהציונות כאידיאולוגיה ג'נוסיידית, כבר מותר, ומה עומד במרכז הדיקולונייזיישן? accountability. אין אפשרות לא להטמיע את הג'נוסייד בלי accountability. מילת המפתח, האקטיביזם המפתח היא accountability. צריכים, אי אפשר להגיד כן מכירים, לא מכירים, business as usual, בחירות as usual, בלי לשים את ה-accountability, ואין לי תשובות מה זאת אומרת, חוץ מ-BDS, מה זאת אומרת לפלסטינים 48, מה זאת אומרת ליהודים שמכירים בג'נוסייד ולא רוצים וחושבים מחדש, או אנטי ציונים, או מי שרוצים לחשוב מחדש את הציונות. צריכים במרכז, מרכז המהימנות של ההכרה בג'נוסייד היא accountability. אני לא יכולה לנתק בין accountability לבין הכרה בג'נוסייד. accountability בדודה של ישראל, ניתוק יחסים, זו האקטיביטי המרכזית. חנין, סליחה, אני חייבת פשוט אנשים, כבר יש מלא שאלות, ואולי בהזדמנות תוך כדי השאלות תוכלי לענות עוד דברים לאנשים, כי שואל למשל יניב, ואולי זה ישר יוביל למה שאת רצית להגיד ממילא, הוא שואל, מצפה ממדינת ישראל להתפרק מהאידיאולוגיה הציונית, אבל איזה אידיאולוגיה את מצפה שהיא תאמץ במקומה? זאת אומרת, דיברת על accountability, אבל מבחינה אידיאולוגיה, איזה אידיאולוגיה את רואה שתחליף את הציונות בתהליך הדקולוניזציה? אוקיי, אני חושבת שזו לא השאלה הראשונה, ומשהו אני חושבת אני לפעמים מרגישה שזו התניה. אם זו התניה, אם זו שאלה שאני רוצה קודם כל משהו בהיר על מנת להתנער מהציונות, אני מרגישה משהו לא אמין. לפעמים ההתנערות עצמה, הדינמיקה של השחרור, הפרוסס של דיקולוניזציה הוא פרוסס. למה חזון כל כך בהיר מההתחלה? יש חזונות שמתגבשות עם הפרקסיס, והדיקולוניזציה הוא לא רק חזון, אלא
וקודם כל פרוסס, וקודם כל לשחרר את עצמנו. איך בתוך המלכודת הזאת תהיה לי כל ראייה ותפיסה ברורה של מה האלטרנטיבה. אני יודעת מה לא, ואני רוצה תהליך של היוולדות מחדש, תהליך של הבניה מחדש של הסובייקט הפוליטי, בשביל שהוא יגבש את החזון שלו. ואני רואה בכל הנרטיבים של פיוס ושותפות נרטיבים שהם מתסכלים את האקאונטביליטי. הם לא נרטיב של שותפות בלי התניה של אקאונטביליטי. בואו אנחנו נחשוב על העתיד המשותף, זה איג'האד بالعربي, לתסכל אולי בעברית, איג'האד זה הפלה, אבל זה לא ההפלה של האישה. לסכל אולי. לסכל, לא תסכול, לסכל. זו השותפות ולחשוב על העתיד המשותף לפני שאנחנו חושבים על האקאונטביליטי בהווה, ולפני שאנחנו חושבים על ההווה, ולפני שאנחנו חושבים על המחיר של האקאונטביליטי, ולפני שנגיד שכן אנחנו צריכים לשלם את המחיר הכבד הזה ולברוח מזה לחזון, וזה מה שעושים חלק גדול מהליברלים, לאנקאז ישראל, to save ישראל, להציל את ישראל מעצמה. אני חושבת שזו דווקא נרטיבים שהם רוצים לשמר את הקיים, הם רוצים ללטף, הם לא רוצים את הרגע הקשה הזה של אקאונטביליטי, שהאקאונטביליטי מאוד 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 קשה, כמו הג'נוסייד הוא מאוד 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 קשה. זה משהו... כן. לא, סליחה, אני פשוט ממש בהמשך של הדברים שלך, עידו אומר, אז הנה אנחנו בתוך באמת השיח הטרנספורמטיבי הזה, השיח של accountability, שהוא לא מציע טרנספורמציה מן המוכן, אלא מציע תהליך טרנספורמטיבי של accountability, אם אני מבינה אותך נכון. אבל מה המשמעות של זה, הוא שואל עידו? נגיד, האם את מוכנה לנהל את השיח המאוד מאוד קשה הזה, ולהמשיך את הדיאלוג הזה עם אנשים שדוגלים בציונות, שמגדירים את עצמם ציוני, או שאת חושבת שזה, ואני אשאל רק שנייה, אני אמשיך שאלה משל עצמי שאני רוצה להוסיף לזה, זה האם יש משמעות לעבודה בכנסת בהקשר הזה? זאת אומרת, האם אנחנו עכשיו כן משותפת, לא משותפת, כל הדיונים האלה קורים, אני לא יודעת כמה מהדיונים שם הם אידיאולוגיים, אבל האם יש משמעות גם לעבודה בכנסת, בתוך התהליך הזה? אוקיי, אני חושבת, בקיצור, לא, אין משמעות. אין משמעות. ואני לא התפקיד שלי כפלסטינית להתווכח עם הציונים. אני לא רוצה להתווכח עם הג'נוסייד, לא זעזע משהו, זה התפקיד של האנטי ציונים היהודים. זה התפקיד שלכם, לא שלי. אני צריכה טרנספורמיישן בתוך העם שלי. אני רוצה יש צורך להתחבר לעם שלי ולחשוב מתוך דמיון פוליטי פלסטיני מאוחד שישראל והמפעל הקולוניאליסטי קטע אותו. אני לא רואה את עצמי כמיעוט שצריך לנהל את הפוליטיקה אחרי ג'נוסייד והיהודים לא רוב באזור עם החברה היהודית. אני צריכה לתרום, לזעזע בכל זעזוע אפשרי. אם קשה בישראל, ימין ולא ימין, קשה להם להתאזן, אז אני צריכה לתרום לאי איזון הזה. אני צריכה לא לייצב את המשטר. אני לא רוצה שום ממשלה שתתנהל בחירות אחרי בחירות 10 ו-20 פעם. למה שאני כפלסטינית אהיה חלק מהאיזון ומהסטביליטי של המשטר? אני לא, כל ממשלה שהיא, יש הבדל נוראי. אני לא מאלה שאומרים אין הבדל, לא, ואני חושבת, ואולי עכשיו אתם תופתעו כמו שפלסטינים מופתעים כאשר אני אומרת את זה, בלי נתניהו הג'נוסייד הזה בצורתו הנוכחית לא היה מתקיים. יש, כלומר,
אני לא מאמינה בדטרמיניזם, אבל זה DNA של הציונות, נכון, אבל DNA לא אומר גם דטרמיניזם. גם ה-DNA אינו דטרמיניסטי, גם ה-DNA צריך חיבור של הזדמנויות פוליטיות ואסטרטגיות ואנשים מסוימים, אנשי מפתח, טראמפ ונתניהו. יש הבדל. אבל בתוך הרגע המכונן של עזה צריכים לחשוב יותר מקרו. לא לאבד את ההבדל, אבל לא להתאבד בתוך ההבדלים והניואנסים הקטנים האלה. לזעזע עם זה רגע של זעזוע עם העולם עצמו, לא העולם המשתנים. אם יש עכשיו, הם מעמידים מחדש, אלה שתמכו בישראל מעמידים את השאלה של התמיכה שלהם ואת השאלה של הלגיטימיות מחדש מול עצמם, אני צריכה להיות חלק מזה, וזו השאלה שאין לי עליה תשובות, כי אנחנו הפלסטינים פה עסוקים בבחירות ועסוקים בשיח לא רק פרגמטי, לא רק מטעמים של פחד ופרגמטיות, ועכשיו אלא מטעמים של מבנה רגשי ותודעתי עמוק שנוצר במשך 70 שנה, שלא יכול להתנתק מהישראלי השותף. הזרם ההגמוני שמשתלט עכשיו בשיח הפוליטי של 48, היותר הגמוני, הוא זרם שמרגיש, וזה אכזרי מה שאני אומרת, אבל הוא הוגן, אני ככה מבינה את המציאות, הוא זרם פלסטיני שמרגיש חיבור לשותף הישראלי יותר מאשר החיבור של העם שלו, ויש פיצול עמוק שהמפלגות לא מייצגות אותו, פיצול עמוק אפילו בתוך כל המפלגות ולאורך כל המפלגות ולאורך אלה שמצביעים לכנסת ולא מצביעים לכנסת, אפילו ההצבעה לכנסת לא מפרידה. עכשיו ההצבעה לכנסת היא לא שאלה שמפרידה, שדרכה את יכולה להבחין את הזרמים התודעתיים והפוליטיים של הפלסטינים, ויש זרם רגשי שעוד לא התבטא בצורה אבסטרקטית, יש זרם רגשי שאף מפלגה לא מבטאת, שאף תנועה פוליטית לא מבטאת, שהוא מרגיש שכבר השיח של האזרחות הוא שיח של העבר. כבר אם אני ובל"ד אמרה ברגע לפני יותר מ-20 שנה, אז מי אמר? אני רק חייבת לסיים את המשפט, לא, תסיימי את המשפט, זה מאוד חשוב, אבל רק אני אומרת שעוד מעט, אנחנו כבר היינו צריכות לסיים לפני 4 דקות. מה שאני אומרת, שאל תקראו, אתם לא תבינו את הפלסטינים ב-48 דרך קריאה דרך המפלגות, או דרך השאלה להצביע או לא להצביע, אלא דרך השאלה של היחס שלנו לרגע המכונן של עזה. מי שרוצה להתנתק מהרגע ולפתח אסטרטגיות של התנגדות, ביוס, שיתוף, שותפות, בחירות, איום קיומי, נכבה, חזרה לנכבה, ושיח של מיעוט בתוך ישראל, וזרם תודעתי רגשי שאין לו ביטוי פוליטי אבסטרקטי כמו שיש לזרם הראשון, בגלל שהוא תוצר של מדיניות של אזרחות בת 70 שנה, וזרם שהוא יודע שהאזרחות כבר אינה שיח שמאפשר לו תמרון פוליטי, כבר שיח שלא מוליך אותנו לשום מקום, וצריכים שיח שמחבר עם אנטי ציונים, עם מישהו שמסכים, ועם העם שלנו, שיח של דיקולוניזיישן של העם שלנו, שנהיה חלק, שנפתח דמיון כחלק מהעם שלנו. עכשיו, מה בל"ד? לא, אני ממש מצטערת, השעה 2:25 כבר, אנחנו עברנו בהרבה, אני מודה לך מעומק ליבי על הדברים ישרים והישירים והכנים שלך, זה חשוב לנו לשמוע את זה, זה מעורר מחשבה וחשבון נפש ואקאונטביליטי,
והחשיבה על הטרנספורמציה ועל איך היא יכולה להגיע, היא חשיבה קריטית לכולנו כרגע. אני ממש ממש מודה לך, גם הצ'אט פה, היה פה מלא דיונים, תתי דיונים ותתי דיונים, את עוררת הרבה מאוד מחשבה, המון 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 תודה תודה לך, שהצטרפת אלינו. וסליחה שאני מדברת הרבה, ואולי לא, את מדברת, לכם בשביל לדבר. זה הזמנו אותך. תודה לכם. יופי, תודה רבה חנין. תודה, ביי.